שלום לעורך דין לענייני משפחה. שלום. עורך דין אברהם עופרת, מומחה לדיני משפחה, והיום נדבר על נושא לא פשוט, נשים עגונות. תסביר לי בבקשה, מה זה נשים עגונות? אני לא אחז בהגדרה המשפטית, אבל כדי להסביר, מדובר באישה שבעצם מעוכבת מלהינשא, מעוכבת מלשקם את חייה, מעוכבת להתקדם, מעוכבת אפילו מלהביא ילדים לעולם. נעצרו חייה, זו אישה כבולה, אישה קשורה, בדרך כלל, וזה ברור לנו, אישה שכבולה לנישואיה. תמיד אנחנו אומרים שלטנגו צריכים שניים, אבל לצערנו, להתגרש הדרך היא לא קלה. צריך לדעת ממי להתגרש. נכון. היא לא קלה, מפני שבעצם יכול להיות שהיא לא יכולה להביא לבית הדין הרבני את הסיבה מדוע צריך או חייב בעלה לגרש אותה. ואז יוצא מצב שבני הזוג נשארים תקועים אחד עם השני. כאשר בית הדין מחייב לגירושים, אז המצב הוא לכאורה יותר קל, מפני שאז המערכת מסייעת לה הרבה יותר. זהו, באמת איך מסייעים לנשים כאלה? בעצם החוק בא לצידה. בכלל, אנחנו כולנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לסייע לאישה כזו. הבעל אין לו את המגבלות האלה, ואנחנו היום חשים די ברוח חדשה. קיימת אפשרות במסגרת מערכת המשפט, ואינני נותן עצה משפטית כאן, אבל קיימת אפשרות לסייע לאישה. זה אומר לפעול בפעולה משולבת באמצעות בית המשפט לענייני משפחה, באמצעות בית הדין הרבני. מה שאנשים אינם יודעים שבית הדין הרבני מגלה רוח חדשה. אני הופעתי בשבוע שעבר בבית הדין הרבני הגדול, הופיע בני זוג שבעצם באו ואמרו לבית הדין, אין כל עילה להתגרש. אני לא יודע אם אנשים יודעים, אבל בית הדין אמר, סליחה, אתם כבר לא יחד כמה שנים, אתם סובלים, אז הצדדים הנהנו. בית הדין אמר, תתגרשו. זו הרוח שאנחנו בעצם... יפה. זו הרוח שאנחנו מעודדים אותה. אישה כזו שכבולה יכולה היום להשתחרר מכבליה. אז זה סתם שאלה של זמן. כמה זמן זה לוקח, תהליך? זה לוקח. כאשר אנחנו מגיעים למצב שבית הדין מחייב בגט, אז הדרך היא קצרה. מפני שהיום בית הדין, כפי הידוע ופורסם גם לאחרונה, אפילו אסיר שמסרב לתת גט ומוכן לשבת ולרצות עונש מאסר, בית הדין שולל את חופשותיו. אני לא מדבר על האדם שמסרב לתת גט. אז מענישים אותו בעצם. בוודאי. הדוגמה הכי קלה, אנחנו יודעים ששוללים היום על פי חוק, פתיחת חשבון, עיכוב יציאה מהארץ, שלילת איסור שימוש בחשבון בנק. הדברים הם מאוד ברורים. בית הדין יוצא מאורו לסייע, בית המשפט לענייני משפחה בדרכים שלא מסייע, ואנחנו מקווים שהתיקים האלה, הסבוכים מאוד, יצטמצמו ויקטנו. תודה רבה, וזה מאוד משמח, כי באמת נשים עגונות זה... טוב, כואב הלב. בעיה של כולם. תודה רבה לעורך דין שלנו.